לאורח של היום ממש חיכיתי. הוא נטורופט, הרבליסט, מטפל ברפואה סינית והודית, ומנחה תהליכי צומות וניקוי. יגאל קוטין, שלום, ברוך הבא. שלום מירב. ממש חיכיתי לפגישה שלנו, נראה לי שיש לנו על אין סוף נושאים לדבר עליהם. קדימה. אבל אני מתחילה איתך רגע בשאלה של כן ולא. סוכר, זאת התמכרות? כן. ניקוי רעלים, יכול להיות מסוכן? כן. השמנה, זו מחלה? זאת מחלה ומגפה. דיאטת קיטו, עובדת? מדהים. אוקיי. וצום, כל אחד יכול? לא. טוב, אנחנו כמובן נדבר עוד מעט על הכל בהרחבה, אבל קודם כל תספר לי קצת, מעבר לכל ההגדרות שפתחתי, נטורופט, הרבליסט, מה זה אומר? מה אתה עושה? אז אני ב-20 וקצת שנים האחרונות מלווה אנשים, נותן להם יד בתהליכי הבראה, בין אם זה במרפאה שלי, בין אם זה בידע ובהרצאות וסטודנטים שאני מלמד, ובסדנאות. אז אני בעצם עוזר לאנשים, אני מרגיש, לגלות את פוטנציאל הבריאות שלהם האמיתי, על ידי כל מיני טכניקות. לרוב אני לפעמים, או לא לרוב, לפעמים אני אומר להם מה לעשות, ולרוב אני רוצה שהם יהיו מודעים למה נכון להם. כשאתה אומר אני מבריא אנשים, ממה? הרי אני לא מדברים על שבת. אני לא מבריא אנשים, אני נותן להם יד, עוזר להם בלהבין איך הם יכולים להבריא את עצמם. ממה אבל? אז אני חושב שכולנו, אין אחד שלא סובל מאיזשהו מיחוש כזה או אחר, יש כאלו שכבר מתמודדים עם איזשהו חולי. וכולנו, אני מרגיש, רוצים להיות חזקים יותר, בריאים יותר, בהירים יותר. אז הכי טוב שאנשים מגיעים ואני עוזר להם כשהם בריאים. פשוט לשפר את הגרסה של עצמי. להיות יותר בריאים. אוקיי. אז אתה אומר, יש מה לעשות? כמה זה מסובך? שתף אותנו קצת. זה ממש לא מסובך, זה הכי פשוט בעולם, אני חושב, בטח בשלבים הראשונים. אני רושמת. אני חושב שזאת ההבנה הבסיסית שהחוסן הגופני שלנו קשור, שזור בחוסן הנפשי והתודעתי שלנו. ואיך שאני מרגיש, זה השפעה של מה שאכלתי באותו בוקר, ואיך ישנתי, ואיך עבדתי עם הגוף, וכמובן, הפן הנפשי משפיע גם על הפן הגופני. וזה הבסיסים שלנו, מה אני אוכל? מתי אני אוכל? איך אני אוכל? איך אני מנהל את ההזנה שלי? זה הדלק שלי, אי אפשר להתעלם מזה. איך אני נושם? איך אני מניע את הגוף? איך אני ישן? ההבנה שאנחנו אנחנו מחוברים אולי לטבע שלנו, לטבע שמסביבנו. ולמרות שאנחנו מרוחקים היום מהטבע, ואנחנו נמצאים בקוביות בטון שלנו וברכבים שלנו, אנחנו מושפעים מהטבע שלנו, מהשעון הביולוגי הזה. אז החיבור הזה לעצמנו, הפשטות, לקחת צעד אחורה, לנוח, להרפות, לאכול טוב, זה הבסיס. זה הבסיס לחוסן שלנו, זה נשמע פשוט, זה לא תמיד פשוט ליישם את זה כשאנחנו נמצאים בתוך מערבולת. ולפעמים צריך לצאת, רגע, לקחת את עצמנו ולצאת לריטריט, לצאת לסדנה, לצאת לאיזשהו מקום נפלא ושקט כדי להיטען ולקבל כוחות חיים, אבל זה ממש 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 ישים. זה בהישג יד, והנה, עכשיו אנחנו במקום כזה שבאמת מציע גם את הטבע, וגם את האוויר, וגם את הנוף, וגם את ההתנתקות הזאת. מה אתה, הפודקאסט הזה בטח ישודר וירוץ לאורך זמן, אבל מה הסדנה המובילה שאתה תעביר כאן? אז בשנים הרבות האחרונות, מה שאני עושה זה סדנאות צום. צום וניקוי רעלים, אבל המהות היא לאנשים, בואו ותעשו עצירה. תעשו איזושהי הפסקה. צום הוא לא רק צום מאכילה, הוא צום מצרכנות. אנחנו כאלו צרכנים ורובנו צורכים הרבה יותר מדי, ולא רק אוכל, אלא הכל. וזו הזדמנות לעשות שקט, רגע להרפות, רגע לחזור לעצמנו. וכשאנחנו מפסיקים לצרוך ולצאת החוצה, אנחנו פתאום יכולים להקשיב רגע לבטן שלנו, ללב שלנו, להיות ביחד. כי זה נורא מפחיד לעצור רגע ולהקשיב לעצמנו. נכון. ולכן אנחנו עושים את זה במסגרת מושלמת,
ויש פה צוות מדהים ומנוסה שיכול לתת יד, ובעיקר על להיות ביחד. אני חושב שאחד המקורות הגדולים היום לחולי זה הבדידות, והבדידות הולכת ונהיית פרמטר מאוד מאוד משמעותי בעידן המודרני. כולנו מסתגרים, והמדיה רק דוחפת אותנו יותר ויותר להסתגר. אז אנחנו פתאום פוגשים כמה עשרות אנשים, כמונו, קצת שונים, קצת מוכרים, ובתנאים הטובים ביותר, שאנחנו פתאום יכולים להתחבר, עיניים טובות ולב טוב. וליצור מרחבים שבהם אפשר לעשות מפגש כזה, ואני חושב שזה מהות הריפוי פה. אז אוקיי, סגרת לי את הפינה של הביחד, שאני לא לבד, גם עם המחשבות שלי, אבל אני חייבת להגיד לך, המילה צום היא נורא מלחיצה אותי. זה מפחיד, מה זה צום? מה, מים מותר? מה, מרק? ירקות? מה מותר? אז אני אגיד שצום אולי שיטת הריפוי הטבעית, העתיקה בעולם. מאז ומעולם אנשים הרגישו לא טוב, הם עשו עצירה. אנחנו גם יודעים את זה, כשאנחנו קצת חולים, כל מה שאנחנו רוצים זה לשכב ורגע לנוח. אז צום הוא שיטת הריפוי העתיקה בעולם, אין תרבות רוחנית, מסורתית, רפואית, שלא צמים שם. מהיהדות כמובן, נצרות, אסלאם, האינדיאנים באמריקות ובמזרח, הינדואיזם ובודהיזם, כולם צמו למטרות של התארות גופנית ורוחנית. היום צום הוא אחת השיטות הנחקרות ביותר ברמה המדעית מאוד מאוד מעמיקה, והמחקרים הם מדהימים, כי הם מגלים בעצם שצום הוא אולי השיטה מספר אחת, העוצמתית ביותר, להאט את ההזדקנות שלנו. רגע, צום זאת השיטה, זה משפט שאני חייבת לחזור עליו, זאת השיטה המדעית ביותר? המדעית, הוא evidence-based, העוצמתית ביותר והמהירה ביותר, אני חייב להגיד, לא היחידה, אבל אם אנחנו מבדלים אותה, כמו שמדע עושה ומחקר מדעי עושה, היא השיטה העוצמתית ביותר להאט את ההזדקנות שלנו, של הגוף שלנו, של התאים שלנו. וזה חד משמעית, ועשו את זה ממחקרים בעכברים ועד בני אדם. אבל מה זה צום? אבל מה זה צום? 16-8, לא יודעת, יש... אז יש כל מיני שיטות לעשות צום, אבל בסוף אני מסתכל על ההגדרה של צום לתהליכים שמתרחשים בגוף. וזה יכול לקרות בצורה מאוד מאוד עדינה, אבל יומיומית, וזה אדיר. זה מה שנקרא צום לסירוגין. זה לא בדיוק צום לסירוגין, זה, בוא נקרא לזה הפסקת אכילה. אבל אנשים מכירים את זה כצום לסירוגין, לפעמים אומרים 16-8, ואפשר לעשות צום ארוך, שבו אנחנו שותים רק מים, או רק מים ותה צמחים, או... מה זה ארוך? או צומות ארוכים הם מעל 3 ימים. רק מים ומרק או תה? יש אנשים שצמים וצמתי עם אנשים שבוע, 10 ימים, וגם 3 שבועות, ואלה תהליכי הריפוי המעמיקים ביותר שיש. ישנה שיטה שנקראת תזונה מדמת צום. זה ממש שיטה מאוד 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 נחקרת. מי שהגה אותה הוא וולטר לונגו, פרופסור מאוד מאוד רציני בתחום האנטי-אייג'ינג, בתחום ההזדקנות בארצות הברית, שאמר, רגע, בוא נמצא שיטה שבה אפשר לאכול, אבל אותם תהליכי צום מתקיימים בגוף. זה כבר מוצא חן בעיניי. אוקיי, איך עושים מה ככה במשפט? מאוד מאוד פשוט. 5 ימים, זאת השיטה. השיטה בעצם מדברת על לעשות וזה מה שהוא בא להגיד. הוא אמר, צום זאת שיטה כל כך מדהימה, אבל כדי שנשיג ממנה את ההשפעה, אנחנו רוצים לעשות אותה אחת לזמן מה, לא אולי פעם בכמה שנים. ולא כולם יכולים לצום, ולא כולם רוצים לצום ללא מים, ותכף נדבר על הפחד, כי כן. אפשר רגע גם לדבר על הפחד הזה של צום, ובעצם רגע להוריד אותו לאדמה. אבל אותה שיטה אומרת 5 ימים רצופים, שבהם אוכלים תזונה טבעונית לחלוטין, מאוד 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 מדויקת, מתחת ל-750 קלוריות ביממה. זה לא הרבה אוכל, אבל יש פה קצת אוכל. וזאת השיטה. עכשיו, יש ניואנסים, מה כן אוכלים ומה לא אוכלים, אבל הרעיון הוא לעשות את השיטה הזאת אחת לחודש, ככה המחקר עובד, ויש מחקרים מדהימים מסוכרת וסרטן ומחלות כרוניות על השיטה הזאת.
אבל זה צום. וכשאמרת פחד, אז אנשים, כשאני מדבר על צום, אנשים בדרך כלל פוחדים משני דברים. אחד זה רעב. שומעים צום, אוי ואבוי, אנשים פוחדים פחד מאוד מהותי מתחושת הרעב. אז אני חייב לומר, תוך יממה בערך, הרעב פוסק. מרכזי הרעב במוח ממש משתתקים, יש לזה הסבר ביולוגי כמובן. והדבר האחרון שאנשים מתלוננים עליו בצום, וזה יכול להיות צום של 10 ימים, זה שהם רעבים, אין רעב. זאת אומרת, אחרי יום, תחושת הרעב? כמעט תמיד אחרי יממה, הרעב נעלם. הפחד השני הוא פחד להיות חלש. נכון. ואנחנו רגילים, אנחנו אולי מכירים מצבים של צום, אולי מצומות כמו יום כיפור. וצום יום כיפור, שהוא צום דתי, חייבים להגיד, הוא ללא מים. ורוב האנשים לא ממש מכינים את עצמם, לא גופנית ולא תודעתית לצום, ויש הבדל גדול. אז יכולים להיות גלים של חולשה בתוך תהליכי צום, ובגלל זה נכון לעשות את זה בתנאים הנכונים, עם ליווי נכון והבנה מה צריך לעשות, אבל תמיד אלו גלים. ויש אנשים שמסגסגים על צום. פתאום כל הכבדות של היום-יום והאוכל נעלמת, ודווקא יש השראה, ויש בהירות ותהליכים קוגניטיביים פתאום מתעוררים. אז צום הוא דבר פשוט, הוא מפחיד, אבל כמעט כל מי שעבר צום, אפילו של כמה ימים, יגיד שזה, אני קורא לזה ממש הבראה, בית הבראה לגוף ולנפש. מה ההבדל בין צום אז לניקוי רעלים? יש המון שיטות לניקוי רעלים. שהם לא בהכרח צומות? שהם לא בהכרח צומות. אוקיי. הרעיון בניקוי רעלים בדבר הזה, שזה אופנה מאוד גדולה, אבל זה לא אופנה בעצם. זה ממש השאלה הבאה שלי. זה לא אופנה, כי הסינים וההודים שדיברנו עליהם לפני רגע, דיברו על ניקוי רעלים. עכשיו אני מנסה לדמיין את אותו הודי בהימלאיה, לפני 2000 שנים בהימלאיה הטהורה, איזה רעלים כבר היו להם. אבל גם אז הם דיברו על ניקוי רעלים כחלק מהותי מהבראה. כי תמיד יש רעלים בסביבה, והגוף שלנו מייצר עבורנו רעלים, ואנחנו רוצים פעם בכמה זמן להכניס את הרכב שלנו, את המכונה הקדושה הזאת, לטיפול, למוסך. והמוסך הוא לעשות הפסקה. לעשות הפסקה מצריכה מרובה, ואולי בעזרת כל מיני טכניקות, לחזק את תהליכי הניקוי הטבעיים שיש בגוף. יש לנו תהליכי ניקוי מטורפים, והגוף שלנו כל הזמן עובד לנקות את עצמו, אחרת לא היינו שורדים. המכונה הזאת לא הייתה שורדת. היא עצמה מייצרת כל הזמן חומרים שאפשר לקרוא להם רעלים, פסולת. ואנחנו כל הזמן צריכים לנקות. אנחנו לרגע, לזמן מה, עושים הפסקה מלצרוך רעלים, עוברים לפשטות ומיישמים כל מיני טכניקות להעצים את התהליכים הטבעיים. אני רוצה לומר שצום הוא טכניקת ניקוי הרעלים העוצמתית ביותר. וזה לא אמירה סתם, זאת אמירה שיש לה סימוכים מדעיים, ביולוגיים, חד משמעיים. לעומת זאת, יש כל מיני טכניקות ניקוי שהן שנויות במחלוקת ולא ברור, אבל אני חושב שכל עצירה והפסקה מצרכנות יומיומית ואפשרות להיכנס פנימה, היא כבר מעודדת ניקוי רעלים. אמרת את המילה אופנה, וזה באמת, אמרת לך, זה אחת השאלות שאני רוצה לשאול אותך, כי הרשת מלאה בכל מיני טרנדים, ואני לא סתם אמרתי 16-8, ויש להפסיק ב8 בערב, ויש 3 ימים, ויש חודש, ויש דיטוקס, מילה שפתאום כל אחד יודע להגיד. צריך לעשות קצת סדר בדבר הזה, לא? אז אני חושב שרוב אותן שיטות הן לא אופנות. הן בעצם שיטות מבוססות מאוד, בין אם אלו מבוססות מדע מסורתי, כמו שאמרנו, או מבוססות מדע מודרני, והן אופנתיות כי אנחנו רוצים להרגיש טוב יותר. שזה מבורך. המהות שלנו, השאיפה שלנו היום, בעידן הזה שהכל מסודר לנו, בניגוד להישרדות של פעם, ההישרדות הבסיסית, הגופנית, של לפני 100 ויותר שנים, יש לנו שפע, ואנחנו מגיעים לעידן שבו אנחנו רוצים לקחת את השפע הזה ולדייק אותו, ולחיות טוב יותר, בהירים יותר, חזקים יותר, וגם להאריך חיים. אנחנו יודעים היום
שהרפואה המודרנית יודעת להאריך חיים אותנו, וגם אם גם אם אדם חולה, יש היום טכניקות וטכנולוגיות ותרופות שיודעות להאריך חיים, אבל לאו דווקא באיכות חיים. שזה הלונג'ביטי. בדיוק, והלונג'ביטי אומר לא רק לחיות עוד כמה שנים, אלא אם אפשר לדמיין את זה, זה אצל הרבה מהאנשים היום, יש חיים, ואז מתחילות בעיות, ויש ירידה באיכות החיים, אבל זה ממשיך וממשיך. אנחנו רוצים לחיות טוב באיכות חיים, ולהגיע לגיל מופלג. לא רק המספר, והגרף, כן. ואז לרדת, וזהו, ולסיים את החיים, ולא להאריך חיים באיכות חיים ירודה. זאת אומרת, לחיות יותר, אבל גם שמח, בריא וטוב. בדיוק. ולממש את היכולות שלנו, גם כשאנחנו קשישים. ואנחנו יודעים שאפשר לעשות את זה. אם יש אזורים כחולים, ואנשים שבאמת מעריכים חיים סנטאורים, מעריכי חיים עד מעל 100, אז אנחנו יודעים שיש לנו את הפוטנציאל. אני חושב שהעומס עלינו בעידן הזה הוא בלתי אפשרי. ומכריע אותנו. ואז מגיעות אותן אופנות. וזה כבר לא אופנות, זה המון טכניקות והמון שיטות, ואנשים כל הזמן חושבים ומעמיקים ומוצאים עוד דרכים. ואני חושב שאחת האתגרים היום זה דווקא הנהירה אחרי השיטות האלו. אנשים מחליפים שיטות קצת כמו גרביים, פעם את התזונה הזאת ופעם את התזונה הזאת, ורק שומעים וקוראים, ויש כל כך הרבה ידע, ואנחנו שוכחים להקשיב לעצמנו. והרבה פעמים מה שאני אומר לאנשים זה, אל תקשיבו לי. קחו ממני, קחו מאחרים, אבל תנסו את זה על עצמכם, ותנסו את זה בצורה אובייקטיבית. קחו את המשהו ותנסו אותו לאורך זמן, ותראו איך זה פוגש אתכם. פגש אתכם טוב, יופי, קחו את זה. לא מתאים לכם, שימו את זה בצד. אנחנו גם משתנים עם החיים, מה שהיה טוב בגיל 30, לאו דווקא טוב בגיל 50. אז אנחנו כל הזמן בשאיפה אחרי בריאות, ואנחנו צריכים להיות קשובים בעיקר לעצמנו. אז אני רוצה באמת לנצל את הנוכחות שלך כאן, כי באמת כאן בבריאה זה הרבה יותר קל. כמו שאמרתי, יש את הנוף, יש את היכולת להתנקות, להתנתק, יש את האוכל הטבעוני, הרבה יותר קל, אבל אחר כך אני חוזרת לתל אביב, למרוץ החיים, לעבודה, לילדים. מה כל אחד יכול לעשות כדי טיפה להוריד את גובה הלהבות? אני חושב על דברים שמאוד מאוד מעשיים לכל אחד. ובאמת הדברים שאני רואה את הטעויות הגדולות היום. אני חושב שבפן התזונתי, אם אנחנו נתחיל בתזונה, בדלק הבסיסי שלנו, אנחנו עידן שמכור לסוכר. מכור לסוכר, חד משמעית. סוכר, ורואים את זה במחקרים, סוכר ממכר, לא נעים לי להגיד, בדיוק כמו לפעמים סמים קשים, הוא עובד על אותם מנגנוני השתוקקות וגמול במוח, ומשפיע על אותם מנגנוני התמכרות במוח בדיוק כמו סמים קשים. ולפעמים הם אפילו יותר מזיקים, כי סוכר הוא לגיטימי. הוא חוקי. הוא חוקי, כן. ויש כל מיני אמירות כאלו של סוכר טוב וסוכר לא טוב. אין כזה דבר. סוכר הוא סוכר, סוכר כמולקולה הוא סוכר, וזה לא משנה מאין הסוכר מגיע. גם אם הוא מייפל, ממש. באמת? ממש. סילן, דבש. ממש. סוכר הוא סוכר. וזאת אחת הבעיות היום שיש על המדף בחנויות, סוג של סוכרים טובים, ואנשים באים ואומרים לי, אבל זה סוכר טוב, מייפל, דבש, אבל זה סוכר, זה אותו סוכר. עכשיו, יש אנשים שזה בסדר וטוב שהם יאכלו כמות סוכרים מסוימת, כי לדוגמה הם צעירים, והם מאוד פעילים, והמערכת המטאבולית, מטאבוליזם, כוונה חילוף חומרים, המערכת המטאבולית שלהם מאוד מאוד יעילה. אבל יש אנשים עם החיים, עם הגיל, עם מה שהם עושים, שהמערכת המטאבולית שלהם לא יכולה להכיל יותר סוכר. סוכר מבחינתי הוא הפוגען הכי גדול שיש לנו במזווה. וכולנו חייבים לתת לו תשומת לב. לא אומר להפסיק לאכול סוכר, אבל לתת לו תשומת לב. כמה אנחנו צורכים? מאיפה אנחנו צורכים? כמה במהלך היום אנחנו צורכים? אנשים מדברים איתי על סוכר ולא מבינים שלחם זה סוכר, ותפוח אדמה זה סוכר, ופירות זה סוכר. ואנחנו צורכים, לדעתי רוב היום, סוכר, לפעמים בהצטלה שזה סוכר טוב ובריא,
וזאת המגפה היום, מבחינה תזונתית. חד משמעית, אם יש גורם אחד שאני יכול לשים אותו בטופ של הפירמידה, כגורם מקדם, לא יחיד, אבל מקדם מחלות, ואני מדבר כמעט על כל המחלות, מסרטן ולב ומוח, זה צריכה עודפת של סוכרים ופחמימות. ופה זה המקום רגע להגיד לאנשים, רגע, בואו תסתכלו כמה אתם אוכלים, ואולי אפשר להתחיל לצמצם את זה. אתה לא אומר אפס פחמימות. לפעמים אנשים יצטרכו אפס פחמימות. זה הקיטו אגב? זה הקיטו, כן, כן, כן. לא סתם הקיטו, תזונה קטוגנית מקבלת כזאת תהודה היום בעולם, כי זאת תזונה, אני יכול להגיד קיצונית, היא לא קיצונית בפרקטיקה, היא קיצונית יחסית לתזונות אחרות. כי על מה היא מבוססת למי שפחות מכיר? תזונה קטוגנית אומרת, אנחנו מורידים פחמימות כמעט לאפס, 20 גרם, 30 גרם, זה כמעט אפס. ומשנים את הדלק של הגוף. לגוף שלנו יש, המנועים שלנו, הם נקראים מיטוכונדריות. יש לנו מנועים היברידיים. הם מייצרים עבורנו אנרגיית חיים. אנרגיית חיים, כל תא ותא בגוף חייב אנרגיה, מתא מוח ועד תא שריר. אז אנחנו באים לשנות את אנרגיית החיים מסוכר, גלוקוז, לשומן. איך אנחנו עושים את זה? אז אמרנו, יש לנו מנוע היברידי, ואנחנו אמורים להיות מאוד גמישים. זאת אומרת, מתי שרמת הסוכר פוחתת, לדוגמה, היה לנו לילה שלם, בלי אכילה, ויכול להיות שדילגנו על ארוחת בוקר, והגוף שלנו, רמת הסוכר יורדת, הוא אמור לעשות סוויץ' ולעבור לשריפת שומנים. אצל רובנו, כי אנחנו אוכלים סוכרים, גם אם הם סוכרים טובים, פחמימות, גם אם הם פחמימות מלאות, כל היום אנחנו לא מתרגלים את הסוויץ' הזה. באה תזונה קטוגנית ואומרת, בוא נתחיל לאמן את הסוויץ' הזה. צום עושה את זה, אגב, באותה רמה אפילו עוצמתי יותר. נאמן את הסוויץ' הזה וניקח את הדלק ונהפוך אותו לדלק של שומן. הסוויץ' הזה נשמע לי קשוח. זה באמת מלחיץ אותי, כי אני בדיוק מאלה שאו ב4 אחרי צהריים, או בערב בסוף היום שאני כבר עייפה, אני מודה, או מתוחה. המתוק הזה, זה קרייבינג אמיתי. אני חושבת שאתה כבר לא זוכר את זה. כן, אז הקרייבינג הזה מתחיל לסמל, עוד פעם, כל אדם ברמה שלו, הוא מתחיל לסמל שבאמת התאים שלנו אולי עייפים, במקום ללכת לישון, אנחנו רוצים עוד משהו, אבל הם הרבה פעמים מסמלים אותו קראש של צהריים, 2, 3, 4, או אנשים שאומרים לי, אני שעה וחצי, שעתיים אחרי האוכל, אני מרגיש אני רעב, אבל לא יכול להיות שהם רעבים, הם אכלו לפני רגע. זה אומר שהתאים שלהם, אחד, מכורים לסוכר, ושתיים, שהמנוע שלהם, המנועים שלהם, לא יודעים לעשות את הסוויץ' הזה, את המעבר המטאבולי הזה לשריפת שומנים. וגם עם אנשים שלא לוקחים תזונה קטוגנית, ורוצים לאמן את המעבר המטאבולי הזה, שהוא קריטי, יש שם מחקרים מדהימים שממש מדברים, שהגמישות המטאבולית הזאת היא קריטית לבריאות המוח שלנו, לבריאות הלב שלנו, לבריאות השרירים, כל תא ותא. אז אפשר לעשות הפסקות אכילה ארוכות. זהו, הנה, אני ממש רוצה, אתה אומר, יש ממש do and don't. מה זה הפסקות אכילה ארוכות? אני, באמת, יש לי את השעות האלה שכל הגוף שלי צועק למתוק. כן, אנחנו צריכים להבין. לא מלפפון. אני אעשה לזה הקדמה רגע. אחד הנושאים הכי מרתקים היום בבריאות המוח, אני מרותק מהנושא הזה של בריאות המוח, כי כולנו חרדים שהמוח שלנו ישרת אותנו לטווח ארוך ככל שאפשר. והמוח שלנו הוא איבר מאוד שמור, אבל גם מאוד פגיע. ויש היום תחום אדיר, סופר מעניין, שנקרא פסיכיאטריה מטאבולית. מה זה אומר? או נוירולוגיה, מערכת עצבים, מוח, מטאבולית. והקישור למטאבוליות, זה אומר חילוף חומרים. חילוף חומרים זה מתקיים בתאים, אני חייב להגיד, לא במערכת העיכול. באים מומחים מאוד רציניים, אני אזכיר שניים מהם, אחד נקרא קריס פלמר, שהוא פסיכיאטר מהרווארד, והשנייה היא חוקרת מאוד רצינית שנקראת ג'ורג'יה אדה, מי שרוצה לקרוא אותם, ועושים מחקרים מאוד מאוד מעמיקים. ובעצם מה שהם אומרים, שהרבה מהמחלות נפש שלנו, והם חוקרים מניה דיפרסיה, והפרעה ביפולרית, ודיכאון, וחרדה, הם אי יכולת של תאי המוח שלנו לייצר מספיק אנרגיית חיים, וזה מנוע.
אם אין אנרגיית חיים, אם אין אנרגיה לאותו מנוע, הוא לא עושה את העבודה כמו שהוא אמור לעשות. ואז הם אומרים, רגע, אם זה ככה, אז במקום לתת תרופות, אגב, הם גם משלבים טיפול תרופתי, אבל הם אומרים, הסטטיסטיקה מדברת היום על 40-60% מנוטלי התרופות בתחום הפסיכיאטריה, שהם עמידים לטיפול. הטיפול לא עובד עליהם טוב. אז אומרים, רגע, בואו ננסה לשנות את המטאבוליות, את חילוף החומרים של אותם תאי מוח, ואם אותם תאי מוח יפעלו, יהיה להם אנרגיית חיים, הם יפעלו טוב יותר. הם יפרישו את החומר הזה, את החומר ההוא. ומה שהם עושים עם אותם נחקרים, זה תזונה קטוגנית. והתוצאות במחקרים שלהם זה שיפור בעשרות, ולפעמים ב100% מהתסמינים, כולל אנשים לפעמים שיורדים מתרופות, או אנשים שהתרופות מתחילות לפעול עליהם כמו שצריך, וכל זה בעזרת תזונה קטוגנית וצומות. מה זה אומר? הם בעצם משפרים את יכולת התאים שלהם לייצר אנרגיה, את יכולת המיטוכונדריות שלהם לייצר אנרגיה. במקרה הזה זה במוח, עד כדי השפעה על מחלות פסיכיאטריות. יש כאלו מחקרים עם אלצהיימר, עם פרקינסון וכמובן בעיות אחרות. אבל אני נותן את הדוגמה הזאת על המוח, כמה התזונה שלנו יכולה להשפיע על המוח, והרעיון הוא לשפר את יכולת התאים שלנו לייצר אנרגיה. אז איך אפשר לעשות את זה? אוקיי. אמרנו, אחד, לשים לב לכמות הפחמימות. מדי פעם לאתגר את הגוף שלנו ולהגיד, אוקיי, אני מוריד פחמימות, גם אם זה ליום, ואני מאפשר לגוף שלי... גם יום. גם יום. אוקיי. זה אימון, זה ממש אימון מטאבולי. כמו אימון בחדר כושר, אנחנו צריכים לקבוע את גרף האימונים שלנו, ולהתחיל בהדרגה, כמובן, אז לנסות להוריד את כמות הפחמימות. אמרת הפסקות אכילה? אמרנו הפסקות אכילה. הפסקת אכילה זה לא אופנה. לדעתי, ככה הגוף של רובנו אמור לחיות. אנחנו לא אמורים להתחיל לאכול ב-6 בבוקר, וגם אם זה חלב בקפה זה אוכל, וגם אם זה תמר עם התה זה אוכל. ורוב האנשים אוכלים מהבוקר ועד הלילה. אז לעשות עצירת אכילה. לקחת 12 שעות, 13, 15. זאת אומרת, גם להפסיק לאכול ב-7-8 בערב זה... עד הבוקר המאוחר. אוקיי. ולהתחיל בהדרגה לעשות את זה. עצם ההדרגתיות זה האימון, כי מה קורה בגוף? בונים כושר. רמת הסוכר תרד. הגוף יגיד, רגע, רמת הסוכר יורדת, אני צריך אנרגיה. יש לי אנרגיה זמינה, יש לי שומן. מאיפה השומן מגיע? מהגוף. אני יכול לקחת את השומן, אני יודע איך לעשות את זה. אז בהתחלה זה קשה. כי הגוף לא מאומן, קצת כמו שהולכים לחדר כושר ואנחנו כאובים אחרי. אז בהתחלה זה קצת קשה, אבל אז פתאום אנחנו מבינים שאנחנו יכולים להיות יום שלם. לא שזה תמיד צריך לעשות את זה, אבל להיות יום שלם בלי אוכל, ואנחנו משגשגים. זה מאוד מעניין, וזה מאוד חיוני, וכמו שאתה אומר, זה ממש מגפה. דברים שכל אחד יכול לקחת את הכל או חלק וליישם את זה ביום יום, לא רק כשאנחנו כאן במקום שהוא מאוד תומך בתהליכים מעולה. האלה. אני חושב שבחינה תזונתית, שני מיתוסים שהיו בשנים האחרונות, וגם אני למדתי וגדלתי עליהם, והיום המחקר מראה לנו ממש אחרת. אחד זה לא לפחד משומנים. אנשים חושבים, לאכילת שומנים שווה השמנה, ממש לא נכון. אנשים חושבים, אכילת שומנים שווה עודף כולסטרול או עודף שומנים בדם, לא נכון. שומנים ושומנים טובים. שומנים טובים זה לא שמן סויה, חמניות ותירס, אלא שמן זית וקוקוס, ושקדים ואגוזים ואבוקדו וגם שומן מן החי. נותנים סובה, מספקים לגוף אנרגיה, והם לא משמינים, אבל החיבור של פחמימות, בסדר? לחם לבן, עם שומנים, הוא חיבור שהוא בעייתי מאוד. אז להוריד עומס פחמימות, להעלות עומס שומנים. הדבר השני זה חלבון. אני גדלתי על משוואה, זאת אומרת מבחינה מקצועית, כמה חלבון אדם צריך. אנחנו יודעים היום שאנחנו צריכים הרבה יותר חלבון ממה שחשבנו. חלבון נותן סובה, ואני הרבה פעמים אומר לאנשים, תתחילו עם החלבון בארוחה. תתחילו עם החלבון והסלט. תתחילו עם הטופו או עם הדג, ורק אחר כך, אם אתם רוצים, תכניסו את הפחמימות. חלבון נותן סובה, וזה הבסיס לגוף שלנו. אז לצרוך בתוך הארוחה מספיק חלבון, מספיק שומן.
אני חושב שחד משמעית לכל העניין הזה של חילוף חומרים, השמנה, סוכרת, והסוויץ' הזה שדיברנו עליו, זה פעילות גופנית. אני חושב שאם יש משהו שביום יום מקבל את הציון הכי גבוה מבחינת לקדם אותנו לקראת בריאות, הרבה יותר מתזונה לדעתי, זה פעילות גופנית. כן, יותר מתזונה? לדעתי כן. גם אירובית וגם, לא חשבתי ככה פעם, גם אירובית וגם אנאירובית, זאת אומרת בניית שריר, מאוד קריטית ל-well-being שלנו. זה לא שריפת קלוריות כמו שאנשים חושבים. זה היכולת של הגוף שלנו לרגע להיכנס למתח בריא. פעילות גופנית זה מתח בריא. השרירים שלנו מתאמצים, אנחנו צורכים המון אנרגיה, יש אפילו עלייה ברמות דלקת קצת, ולאחר מכן יש את שלב ההרפיה ושלב ההחלמה, וכמו שאנחנו, הרבה פעמים אנשים יודעים את זה אולי, השרירים שלנו מחלימים. אבל זה לא רק השרירים, זה כל תא ותא. המתח החיובי הזה שקורה בזמן פעילות גופנית, הוא זה שמקפיץ את הבריאות שלנו, לא שריפת קלוריות, אין פה עניין כזה. שלא לדבר גם על הפרשת החומרים המשמחים, על המצב רוח. כל מיני אנדורפינים, ממש ככה. הם מופרשים אגב, כי בעצם הגוף שלנו לזמן מה מרגיש שהוא במצוקה. רגע, מה עכשיו? אני אוהב לרוץ. ואין כמעט אין פעם שאני יוצא לרוץ, שאחרי זמן מה, אני אומר לעצמי, למה אני רץ? כואב לי השריר, אני יודע שזה מאוד מאוד משתלם לי אחר כך. אבל אחרי שאני עובר את הקיר הזה, משהו ממש טוב קורה, ומי שרץ יודע את זה, ומי שמתאמן יודע את זה. משהו משתחרר בגוף, יש איזושהי הנאה שקשה להסביר אותה במילים, אלו האנדורפינים, אבל זה תגובת פיצוי על הרגע לפני שהיה פה מתח מאוד משמעותי על הגוף, זה נקרא הורמזיס, שבו התאים לא ידעו אם המתח הזה הולך להמשיך. מה קורה? אני לא בטוב. כן. ואז הם אומרים, אוקיי, אני אתמוך, אני אפריש אנדורפינים, אני אפריש נורוטרנסמיטורים כמו סרוטונין, אני אעלה את חילוף החומרים שלי, כדי לתת לבן אדם הזה אופציה להמשיך ולתפקד ולשרוד. ולצאת גם למחרת לאימון. אני חייבת לשאול אותך באמת, בהקשר הזה של לעשות טוב, גם עם התזונה, גם עם הספורט, את המונח הזה של אכילה רגשית, שהוא כבר נאמר היום בכל רם, זה כבר לא בושה. אתה מכיר אכילה רגשית? יש כזה דבר? כן, ואני חושב שכולנו אוכלים אכילה רגשית. אין אדם שלא אוכל אכילה רגשית. ואוכל זה רגש, אוכל זה תשוקה, אוכל זה שמחת חיים. אני הרבה פעמים רואה אנשים דווקא שהם מאוד נאחזים בבריאות, ואני מסתכל ואומר, רגע, הם לא יכולים, הם סובלים, הם לא נהנים מהאוכל. ויש כאלו, ובטח אנשים מכירים כאלו, אז אני חושב שאנחנו חייבים ליהנות מאוכל. וטוב שהאכילה הרגשית שלנו תהיה מופנית לנתיב מועיל ומגדיל, ולא הרסני. אז כולנו אוכלים אכילה רגשית. מה אתה אוכל אכילה רגשית? מה הגיל שלה? מה אתה אוכל מושחת? אבל אני כן אגיד רגע לפני מה אני אוכל מושחת. פיצה. פיצה זה המקום זה המקום שאני יכול ליפול עליו. לא, כי הייתה מרואיינת שאמרה לי פעם סלק, אמרתי לה, לא, גברת. לא, סלק זה טעים, אבל פעם באוכלים פיצה, וזה כיף לאכול פיצה. אבל אני חושב שיש חוקרת מאוד מרתקת, שנקראת אלן לנגר. אלן לנגר היא פסיכולוגית, היא אחת מהחוקרות הגדולות בעולם של תחום מאוד מאוד יפה שנקרא מיינדפולנס, קשיבות, והמחקרים שלה, היא עושה מחקר על התחום, המחקרים שלה הם מרתקים איך התודעה שלנו משפיעה ושולטת על הגוף שלנו. והיא מדברת המון על מה שנקרא mindful eating, אכילה מודעת. ואני חושב שזה אולי השלב הראשון בכל מה שנקרא אכילה רגשית. וזה לעשות איזושהי הפסקה לפני שאנחנו ניגשים לאכול. וזה דורש תרגול ואימון. זה לא בא בצורה טבעית. כי אנחנו הרבה פעמים באים ואוכלים, אוכלים, ובטח כשאנחנו אוכלים את הדברים שלא מועילים לנו, אנחנו אוכלים בהסתר, בהיחווה, אפילו מעצמנו כביכול. אז השלב הראשון הוא אולי לעצור לפני הארוחה. רגע, לקחת את האוכל, לשים את הצלחת ולעצור. אני חושב שבכל תרבות כמעט, יש את השלב הזה של עצירה לפני אכילה. לפעמים זה לתפילה, להודיה, אז אפשר לעשות איזה טקס. יש לזה שורשים.
אפשר לעשות איזה טקס קטן, להודות לאלוהים, להודות למי שבישל, אפשר לנשום, אפשר להסתכל על האוכל, לא משנה מה, אבל לעשות איזושהי פאוזה, איזושהי עצירה מהאוטומט של האכילה. בעצירה הזאת, אחרי שאנחנו מתחילים לתרגל, ואנחנו מסתכלים על הצלחת, זה אולי רגע לשאול האם המזון הזה מועיל לי. האם המזון הזה תומך בי, מבריא אותי, מזין אותי. ורגע לעצור ולהקשיב. אז בהתחלה אולי לא תהיה לנו תשובה. יכול להיות שבפעם העשירית שנשאל, אולי תהיה שם איזושהי תשובה. ואז יש לנו הזדמנות בגלל העצירה הזאת, אולי לבחור עוד פעם. ובאמת לקדש את שלב האכילה. לא לאכול עם הטלפון ולא לאכול עם החדשות, אבל רגע לעצור. אני חושב שזה השלב הראשון בלהתחיל להפוך את האכילה הרגשית ממזיקה לשמחה וחגיגית ומועילה לנו. ויותר מזה, גם אם אנחנו אוכלים את הגילטי פלז'ר שלנו, לעצור ולהגיד, אוקיי, אני רואה שאני אוכל עכשיו את הדבר שהוא לא טוב לי. הוא הולך אולי אפילו לעשות לי קצת לא טוב, אז אני יאכל, אני אטעם ממנו, אני אחגוג אותו. אני ממש אחגוג אותו, לא יאכל בהיחווה, ואני אוכל מספיק, אני אתענג על הטעמים, ואסתפק בכל החושים, יהיה לי סיפוק עם כל החושים, ואני יניח לו, ואני לא אקח עוד ועוד ועוד. אז אכילה רגשית זה דבר מדהים, והטיפ שנתת הוא עוד יותר מדהים, הוא פשוט לעצור שנייה, גם אם בהתחלה אני לא אבין מה, לתת לזה את הזמן ולראות מה קורה, אני הולכת ליישם את זה בתור אחת שבאמת לא תמיד אוכלת בדיוק, אני משתדלת, אבל גם אני נופלת. יגאל, תשמע, אני יכולה לדבר איתך עד אינסוף, באמת, המון דברים. נכון, אבל נגענו ככה, ואני בטוחה שאנשים פה קיבלו איזשהו ערך וכלים, ואם לקחתם אפילו משהו אחד, אז דיינו, נכון? משהו אחד לחיים לגמרי, זה מתחיל מצד אחד. בריאים ושמחים, נאמר פה הרבה יותר מדבר אחד. תעצרו שנייה לפני האוכל, תשומת לב לצלחת. זה מאוד מעניין. יגאל קוטין, תענוג איתך. תודה, מירב. ותודה רבה, בשמחות.